שלי הייתה מבקשת, עידו, אולי תאכל ביצה? אמרתי לה, איכס הביצה, אני אוהב רק תות. אולי שניצל? איכס השניצל, אני אוהב רק תות. אז פעם הלכתי ליער וראיתי ילדים עם תות. רציתי לבקש מהם, אבל הם נחו ממני, אני לא יודע למה. ואז ראיתי שהתותים שלהם נפלו. ואכלתי, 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 ואכלתי. ופתאום כאבה לי הבטן. ומהיום אני אוכל בשר, גבינה, סלט ירקות, בורקס, הכל. רק לא תות.